אהלן טייסים, מה נשמע? שבוע מצוין לכולכם. כאן FPVיסט במהדורת החדשות ה-69. אז כן חברים, יש לנו 69 מהדורות חדשות ואנחנו ממש מתחילים עכשיו. רוצה להסביר לכם, לספר לכם ככה על דבר אחד חדש, כבר לא חדש, הפינה של דמיר במהדורת החדשות בקבוצת FPVיסט, FPV Race Drones. חברים, אם אתם גוללים קצת למטה בקבוצה שלי, ככה יש לכם את תמיר שמעלה סקר למה אתם רוצים לראות בפינה שלו. תמיר, כפי שראיתם כבר, מעלה סרטונים ממש מושקעים של הסברים והרבה הרבה דברים ממש ממש טובים שהרבה מכם אמרו לו תודה על זה, אם זה ה-RPM Fielder, אם זה ה-VTX Table Channel ועוד הרבה הרבה דברים. חברים, תרשמו פה בסקר איזה רעיונות אתם רוצים והוא יעשה לנו סרטונים מעולים ליום שבת בפינה שלו ב-9 בבוקר. אז חברים, בבקשה להגיב בפינה שלו, זה יהיה מעולה לסקר הזה, ככה תיתנו לו רעיונות. בינתיים אני רואה פה שהרבה מהדברים רוצים פה שיטת עבודה ושלבים לחיול, PID ורייטס. אז וואו, טוב שלא הפגזתם לו בחתיכת נושא ממש קשוח. הייתי מעדים שתספרו לו ככה, תבקשו ככה דברים אחרים, כי זה באמת נושא כבד שהוא יצטרך בשבילו, נראה לי, כמה וכמה פינות וכמה סרטונים. אז ככה, בשביל להתחיל, אני רוצה ככה, דבר ראשון להראות לכם משהו שרוטו ראיות, אני לא מת על החבר'ה האלה בדרך כלל כי הם התמסחרו טיפה, אבל הם עשו פה משהו מגניב שלא חשבתי שאפשר לעשות. כפי שראיתם עכשיו, הם חושבים כרגע על לקחת רחפן ולחתוך לו את שלושת הפרופלורים שלו, להדביק שם בורג מהצד הנגדי, ובעצם להטיס את הרחפן הזה עם להב אחד. אז אנחנו רואים פה את זוהי FPV שבודקת את הרחפן, וכן יש עליו להב אחד לכל פרופלור. זה חתיכת דבר מדהים. אז הם הולכים פה וקונים אפוקסי ומדביקים עם בורג למשקל לצד השני, כדי שלא יהיה רעידות יותר מדי גדולות. זה כמובן קשקוש מקושקש הדבר הזה, אבל אין לי מושג איך הדבר הזה עובד. זאת אומרת, אני רואה פה אותם מניחים את הרחפנים שלהם, שמים, מדביקים בורג מהצד הנגדי ללהב, ואשכרה זה עובד. אני רוצה להראות לכם שנייה, הנה רואים פה את דרו ואת זוהי, מרימים את הרחפנים שלהם, ואשכרה מטיסים אותם למספר דקות, בודקים אחרי זה את הרחפן ורואים שאשכרה המנועים לא חמים. אין לי מושג איך הם עושים את זה, כנראה הם יזנו ממש טוב את הלהב, אבל זה אשכרה הרחפנים באוויר, עם להב אחד, אני לא האמנתי שדבר כזה קיים. אממה, אחרי זה הם בודקים את זה קצת בשטח ורואים במשקפיים כמה ויברציות יש במשקפיים, וזה ממש ממש קשה לשלוט בזה ככה, אבל זה עובד, זה במפתיע, ממש ממש מפתיע, עובד הדבר הזה. אז מפה אנחנו ככה, אני אשים לכם ככה את הסרטון של ראסל קים התחיל לעבוד עם הבאג'ר, זה הפריים החדש של ארמתן. אז הוא מצלם לנו פה משהו ממש ממש יפה בים, סקי אחרי סירת מרוץ, שזה באמת, הוא עושה את זה בצורה פשוט מופלאה. ראסל קים זה אחד הטייסים, אחד התותחים שיש לנו בתחום, מהירויות שליטה שלא נראו כדוגמתן, באמת באמת מדהים איך שהוא עושה את זה. אני ממש אוהב את סגנון הטיסה שלו, אני ממליץ לכולכם לבקר, אני אעלה לינק של הסרטון שלו אחרי זה לתקציר. חברים, מה שעוד רציתי לדבר איתכם ככה, החורף מגיע. לכל מי שלא יודע, כל מי שטס ונופל באמצע הדשא או בשדה כלשהו, חברים, זהירות, הדשא עם לחות של טל על הבוקר או לא בבוקר או אחרי גשם או כל שיח אחר שסוחב עליו קצת נוזלים, יכול אחרי זה להיות שאתם קוצרים את הלחות הזאת לתוך הבקר טיסה שלכם ואתם יכולים ממש ליצור קצרים. אז דבר ראשון, אני רק אומר לכם לכולם להיזהר עם פליפ אפטר קראש, כי כשאתם עושים פליפ אפטר קראש על דשא רטוב או על שיחים רטובים, אתם עלולים לקצר לחלוטין את הרחפן שלכם. הייתי ממליץ להשתמש בחומרי איתום כמו סיליקון קונפורמל קוטינג או הגומי הזה השחור ששכחתי איך קוראים לו, אבל אתם בטח יודעים על מה אני מדבר. בעצם חומרי איתום שעוזרים לנו למנוע חדירת לחות לתוך המקומות החשובים ברחפן שלנו, למנוע קצרים. אז זה מאוד מאוד חשוב, חורף הגיע ממש כבר בחוץ, הנה הדלקתי אפילו את האור כדי שתראו אותי.
הודעה עצובה קצת, FR Sky נלחמים בג'אמפר ובכל הפרוטוקולים הפתוחים למיניהם, המולטי פרוטוקולים למיניהם. ג'אמפר זה חברה שבאמת עושים אחלה עבודה, ו-FR Sky מנסים להילחם בהם, כי ג'אמפר הוציאו תמיכה לפרוטוקולים שלהם של R9, R9MM ועוד כל מיני. אז מה ש-FR Sky עושים, תודה לתמיר על הידיעה הזאת, מסתבר שהם מפסיקים את הסדרה של היצור של R9MM וכל המקלטים של R9 ומתחילים סדרה חדשה, כדי שכמובן שג'אמפר לא יוכלו לתמוך בהם. וזה קצת מבאס, כי חברת FR Sky, כשאני נכנסתי לתחום היא הייתה עוד סבבה, והיא לאט לאט מתחילה להתלכלך עם כולם ומתחילה להתנגח עם כולם. אני אישית, אם הייתי עכשיו לוקח שלט, זה היה ג'אמפר, no doubt about it. T16 ג'אמפר עושה את העבודה בצורה מעולה. אז עוד דבר אחד ככה, חברים, אני לא יודע מי מכם ראה או מי לא ראה, אני מדבר כרגע על הפלוס, זוהי, אוי אוי אוי, ג'ונה יפהפייה, מוכנה ועברה טסטים ועברה בדיקות ועברה את ה-RPM פילטר עד דרגה 1.8, לא עליתי מעל 1.8, אני משאיר אותה שם, זה מספיק נמוך הפילטרים. טסה ברמה משוגעת, סוחטת בטריות בפחות מדקה אם מבקשים ממנה, היא כל כך טובה ואיכותית, עם כל הדברים עובדים, הלדים, המנועים עובדים מעולה, הכל עובד מצוין, זה חתיכת מסחטה של אנרגיה הדבר הזה. וואו, איזה כיף. לקחתי אותה השבוע לתחרות, לא הטסתי אותה בסוף כי רציתי פשוט לשמור עליה נקייה ויפה, אז מה לעשות, אני מטיס אותה לעצמי ככה בשביל הכיף. עוד דבר אחרון ככה לפני שאנחנו עוברים למוצרי השבוע, הפריים שלי מוכן, אני ויואלי הצבנו פריים, יואלי עזר לי ברמות משוגעות התותח הזה, וניקו, תודה לך ניקו יעלוף, הביא לי את הפריים הזה, הוא דיבר עם מישהו מרוסיה, אניק FPV, ואני כזה חתך לו ועיצב לו מחדש את הפריים בעובי 5 מילימטר, אני די חושב שצריך את זה בעובי 4 מילימטר, אבל עדיין זה אחד הדברים הכי מושלמים שיש למנועי 1306, 1408, 1507, זה החיתוך של המנועים שיש פה, 12 על 12 מילימטר. הדבר הזה אמור להיות קל ביותר בעולם, עשוי מקרבון, ואני הולך לבנות את זה ממש ביום יומיים שלושה הקרובים ולראות איך זה יתפקד. זה בעיקרון אמור להיות הפריים הכי קטן והכי קל שקיים בכדור הארץ. כרגע הוא שוקל 24 גרם, רק הפלטה התחתונה הזאת, שלא נשאר הרבה עוד להוסיף לה, רק 4 ספייסרים ופלטה קטנה עליונה, והדבר הזה מוכן. זה נראה חזק, 5 מילימטר ממש עושים את ההבדל, וזה גם מקרבון איכותי נראה. צצה של דבר. ניקו, תודה רבה לך, אני הולך לבנות את זה ממש בקרוב. חברים, אנחנו הולכים ככה עוד חדשה אחרונה לכל מי שאוהב להוציא ממיטב כספו על דברים שאפשר לקנות אותם בהרבה יותר זול. פדשארק HDO עומדים לצאת, אנחנו לא יודעים מתי הם יוצאים, כי פדשארק הולכים למשוך אותנו כמה שהם רוצים, וסוף סוף, לא יאומן, הם הקשיבו לקהל אחרי שנתיים שלמות שכל החברות בשוק מוציאות לנו משקפיים עם כפתור כיבוי והדלקה. סוף סוף פדשארק מוכנים להיענות, להיעתר לבקשת הקהל, ומוביאים לנו את השמועה אומרת שה-HDO2 הולכים להיות עם הכפתור כיבוי והדלקה. שימו לב, הם כל כך מתלהבים מזה שהם רושמים The Revolutionary Power Button. לא, זה לא רבולושיונרי בכלל, לכל החברות כבר יש את זה. פדשארק, אתם די אחרונים שעושים את זה. עצוב לראות שאתם די אחרונים שעושים את זה, כשכל החברות בשוק כבר עשו את זה מזמן. אני רואה שהולך להיות פה upgraded OLED screen, אני לא יודע כמה הוא הולך להיות upgraded, הם לא רושמים שום דבר. מה שכן, עוד משהו שהוא ממש מבאס, תמיכה בשניים עד שלושה תאים, מ-7 עד 13 וולט. פדשארק זה פשוט עצוב. כל החברות כבר עובדות בין 2 ל-4 או 2 ל-6 תאים, רק אתם עובדים בין 2 ל-3 תאים. למה?
למה? אז אני הסתכלתי קצת על הפצ'ארק, על כל הדברים שיש פה, IPD עד 74 מ-54 מילימטר, FOV 46 מעלות, צריכה נמוכה יחסית, SD קארד תומך עד 32 ג'יגבייט, שוקלים 206 גרם, לא הכי זול, לא הכי קל שאפשר. קיצר, נראה אותו משקף בדיוק, בלי הרבה שדרוגים. אני לא יודע למה הם תורכים בכלל להוציא את המשקף הזה, אבל מי שרוצה להוציא הרבה כסף, שמרו את הכסף שלכם, כי זה בטח יעלה המון כסף ובקרוב. אז אנחנו עוברים למוצרי השבוע, חברים, ומוצרי השבוע יש לנו סוללה שמתאימה לכל המשקפיים. זה סוללה שמגיעה עם קונקטור DC, והיא עם 2700 מיליאמפר. היופי בסוללה הזאת זה שהיא עולה $9.99. כל כך זול, מוצר חדש, עכשיו בבנגוד, תתפנקו לכם. אז מעבר למוצר הזה, יש לנו, אנחנו עוברים למשדרים. המשדרים שמשדרים לנו את הווידאו הזה, הם לאט לאט מתכווצים, הם התחילו מגדלים של גודל הבקר טיסה, 30.5 על 30.5 בחורי הברגה, ולאט לאט הם מתכווצים לגודל 20 על 20. מה זה אומר בעצם? זה אומר שאנחנו יכולים להרכיב אותם גם ברחפנים חדשים שהם גדולים, שמגיעים עם תמיכה של ברגים של 20 על 20, וגם ברחפנים מיקרואים כמו 3 אינץ' ו-2 אינץ' ופחות מזה אפילו, שאנחנו יכולים להרכיב את המשדר הזה על אחורי הברגה של 20 על 20, וזה הולך לתפוס לא הרבה מקום ולהיכנס בצורה מושלמת. אז אנחנו מתחילים פה עם ההוליברו החדש, הוליברו אטלטל, איך שהם קוראים לו, אטלט, HV, מיקרו, זה בעצם ה-V1 שלהם, של המשדר, $26 למשדר, 25-200-500-800 מיליבט, שכמובן מגיע עם מיקרופון, חתיכת דבר יפהפה, עם קונקטור MMCX, כמו שאני אוהב, כפתור שינוי מצבים ותדרים ועוצמות, נראה ממש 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 טוב, אני אראה לכם את הצד האחורי שלו, זה הצד האחורי שלו, יחסית שטוח ברכיבים שלו, כמובן שצריך לאטום את זה או משהו, אם אנחנו מצמידים את זה לשלדה, ממש ממש יפהפה, אחלה דבר, הוליברו מוציאים לנו, מי שלא יודע, דברים מתוקתקים, כל דבר שהם מוציאים מהמפעל, ממש ממש טיפ טופ של דברים, מגיע עם אנטנה לינארית, והיא מתאם ל-RPSMA או SMA, אני לא יודע, RPSMA, וקונקטור כמובן, הדבר הזה ממש פיצי פיצי, ועולה רק $26. מפה אנחנו עוברים למתחרה שלו, המטק, של מטק סיסטמס, מטק הוציאו לפני שבועיים שלושה כבר את המשדר המיקרו שלהם, שזה גם כן חורי הברגה של 20 על 20. יש בו שני כפתורים ויש בו הרבה הרבה לדים שיראו לנו איזה ערוץ ואיזה תדר יש בו. אז בעצם אני מאוד מאוד אוהב את מטק. מטק מוציאים, הם ממש חברה יקית, איך שאפשר להגיד, הם עושים דברים בצורה מופתית. מטק מוציא לנו את המשדר הזה והוא עולה $36.99. לא זול, אבל מטק תופסים עצמם אכן הרבה הרבה. מפה אנחנו עוברים למשדר של ראש טנק, גם כן שמעתם עליו ממני, הוא עולה בפרומושן עכשיו $27.99 בלבד, עם שני כפתורים גם כן, מגיע גם כן עד עוצמה של 800 מיליבט, אבל מה שאני לא אוהב במשדר הזה, זה שהוא לא מגיע עם מיקרופון. אבל חדש חדש יצא רק עכשיו, זה בעצם הראש AGG מיקרופון. AGC מיקרופון, זה בעצם רכיב של גראונד 5 וולט ואודיו שאנחנו מחברים למשדר של ראש טנק, ובעצם אנחנו מקבלים דרכו מיקרופון, ממש ממש קטנצ'יק הדבר הזה, זה הולך להתחבר לנו לתוך המשדר של ראש, ובתוספת של כולה 599. אז נכון, לא אידיאלי שאנחנו נצטרך להוסיף תוספת של מיקרופון, אבל אם מישהו רוצה להוסיף מיקרופון, זה בהחלט נחמד לתוספת של המשדר הזה. חברים, אני מצרף לכם לינקים לכל הדברים שדיברנו עליהם, שיהיה לנו אחלה שבוע, אופו גבוה, יאללה ביי.